נתיבות עולם, נתיב התורה, פרק ד', הכנה 7. הפרק הזה דן בהכנות ללימוד תורה. כל דבר צריך הכנה, אם לא, זה לשווא. בפרקי אבות, ב-48 דברים, התורה נקראת. 48 הכנות. האם עכבר יכול ללמוד תורה? לא. למה? אין לו מוח. מוח וגם התחייה, 48. אם קצר הכנות. אני רוצה לרשום את השיעור, אני צריך נייר. ויעט, אני לא יכול לכתוב על הפלסטיק. הכנה 7, להיבדל מן החברה. המהר"ל מסביר את כל הדברים מבחינה עצמית, מהותית. אני יכול להבין, לבדל מן החברה, כי הם מבלבלים לי במוח. הם לא נותנים לי ללמוד. הם מפתים אותי לעסוק בכל מיני דברים. הם נותנים לי סמארטפון ואני מחלה זמן. הוא מבלבל. זה נכון. אבל זה לא סיבה עצמית. מהותי. המהר"ל דרכו להרגיל אותנו לחשיבה מופשטת על המהות של הדברים. ומהותית אדם שלומד תורה צריך להיות נבדל מן החברה באופן מהותי. מה זה בדיוק להיות נבדל, איך עושים את זה, זה נראה בהמשך. אנחנו מדברים על העיקרון. למה? כי התורה היא נבדלת מן האדם. התורה היא לא יצירת האדם. היא לא מתפשרת עם האדם. היא לא חברה בסניף של האדם. התורה היא מלפני העולם ואחרי העולם ומעל העולם, ומתוך כך היא מקרינה על העולם. אם האדם הוא לכוד בתוך החברה, אז הוא לא יכול להשפיע, הוא לא יכול להביא ברכה על החברה. כדי ללמוד תורה צריך להיות דומה לתורה. הקדוש ברוך הוא יהיב חוכמתה לחכימין. הוא נותן חוכמה לחכמים. אין הקדוש ברוך הוא נותן חוכמה אלא מי שיש לו חוכמה, שנאמר יהיב חוכמתה לחכימין. אם אתה לא חכם אתה לא חכם. לא, אז איך נתחיל? בסדר, לאט לאט, זה לא קושיה. ואין הקדוש ברוך הוא נותן תורה למי שהוא דומה לתורה. אז אם אני לא דומה לתורה אני עוזב את הישיבה. אמרנו כבר, לאט, בהדרגה, אבל צריך שזאת תהיה המטרה. שום דבר לא נעשה מיום למחרת. זה יהיה למחרת, אדם יישבר. כמבואר בספר חשבון הנפש לרבי מנדל מסטיינוב, ששיפרו רבי ישראל סלנטר ולמדו אותו הרבה בליטא שם בפולין. הוא אומר, היה לי חבר בשיעור,
שמאוד התאמץ, שבר את עצמו, בסוף הגיע לפסיכולוג. היה אחר שהלך מתון מתון, נעשה תלמיד חכם גדול וכתב ספר חידושים מאוד מאוד יפה. זה לא הנושא כרגע. אם צריך בדליגה או בדרגה. כל דבר, התקדמות, התעלות, צריך בהדרגה. אנחנו מדברים על חטא. כן? אדוני, אומר השופט, אתה נידון למוות, הרגת 20 אנשים. רגע, אני משתפר. פעם הייתי הורג אחד לשבועיים, עכשיו רק אחד לחודש. מה אתה רוצה ממני? הוא אמר בשיעור שאם אפסיק בבת אחת, אגיע לפסיכולוג. אני אשלח אותך למקום ששם תמצא סופר פסיכולוג. לא מדובר על זה. פה מדובר על זיכוך ועילוי האדם. זה בהדרגה. זה לא הנושא שלנו כרגע. הנושא שכדי ללמוד תורה, הוא חייב להיות דומה לתורה. אחרת התורה שהוא לומד, היא לא מתערבת עם אישיותו. מה שנקרא בהלכה בלילה, בלילה. אתה לוקח מים ושמן, אתה יכול להרבב כמה שאתה רוצה. הם לא נספגים אחד בשני. הם נריג כאילו. אבל אתה נותן לנוח. נפרדים. בלילה. וכדי שאדם יהיה לו בלילה עם התורה, הוא צריך להיות דומה לתורה. והתורה היא משוחררת מן החברה. היא לא משועבדת לחברה. אז גם אתה צריך להיות כזה. איפה זה כתוב? עירובין נ"ד עמוד א'. שם יש שני דפים, נ"א, נ"ג, נ"ד, כדי ללמוד את שני הדפים האלה. שם הרבה הרבה הדרכות על לימוד תורה. אמר רבי אליעזר, מהי דכתיב? וענקים לגרגרותיך. ענק זה שרשרת, תפוסה מסביב לצוואר, צמוד. אם אדם משים עצמו כענק שרף לצוואר, שרואה ואינו נראה, תלמודו מתקיים, ואם לאו אין תלמודו מתקיים. הענק הזה לצוואר לא רואים אותו. כי הוא מכוסה על ידי הסנטר וכו'. אבל הוא רואה. תלמיד חכם הוא רואה. הוא יודע בדיוק את הכל. אבל הוא אינו נראה. אנשים לא, אין להם אחיזה עליו. הגרסה שלנו בגמרא זה נראה ואינו נראה. זה הרב קוק מסביר בספר מוסר הקודש, עמוד רש עין א', אורות הקודש ג', נראה על ידי החברה ולא נראה. קצת נראה, קצת לא נראה. או קצת נראה, הרבה לא נראה. אדם יש לו כזה דבר, לא רואים, לפעמים בתנועה רואים. אז זה צריך להיות מחובר אל החברה קצת, לא הרבה. תהיה גרסה של המהר"ל, הוא רואה, הוא יודע את הכל, הכל, הכל. הוא לא חי על הירח. אבל הוא לא משועבד לחברה. הוא עצמאי לגמרי מן החברה. ולפי הגרסה שלנו, הוא נמצא קצת, ולא הרבה. דוגמה קצת ולא הרבה. אלישע הנביא, היא עשתה לו, השונמית, עליית גג. כלומר, הוא היה גר על הגג. אין לו קשר לנשים. ואם נותנים, הוא על הגג. פירושני מחיצה. לא על הגג, כי כתוב עליית גג, עלייה, הכוונה מחיצה. אז אם זה מחיצה, זה לא גג, אם זה גג, לא, לא, לא. מחלוקת.
עלייה, מחיצה. כלומר, בחדר הגדול שכולם נכנסים ויוצאים, יש לנו מחיצה, אחרי מחיצה. שהוא כבר יותר קשור ולא קשור, על הגג הוא לגמרי לא קשור. הוא לא מושפע על ידם. המהר"ל מסביר פירוש כזה, לא משנה, כל הפירושים אותו דבר. הענק רפוי. הוא לא אדוק, אדוק, זה יחנק. הוא רפוי. אם הוא לא רפוי, הוא נחנק. לומד תורה שהחברה לא תחניק אותו. הוא רפוי. הוא אומר מה שהוא רוצה לומר, הוא כותב מה שהוא רוצה לכתוב. פעם מישהו אמר לי, תראה מה שאמרת עכשיו, כתבת, לא יודע מה, זה לא מקובל על הרבה אנשים. אמרתי, עשית לי טובה גדולה מאוד. עכשיו, במקום ללמוד תורה ולשבור את הראש על הגמרא ועל התוספות ועל השולחן ערוך, העזר בחברת יחסי ציבור, כל שאלה הלכתית אני אגיד לו, הוא יעשה סקר דעת קהל תור 10 דקות, וענה מה שהאנשים רוצים לשמוע. כמה זמן חסכת לי? עכשיו הוא אוכל לטייל לוונזואלה וכו'. לא נכון. הוא לא אדוק עם הבריאות. הוא אוהב אותם. ודאי הוא אוהב אותם. אבל הוא עולם אחר. הוא מדינה אחרת. כמו שהרועה אוהב מועד את הצאן. אבל הוא לא צאן. פעם הבת שלי הייתה רועה צאן. אמרה לי, אתה רואה את הגדי הזה, הוא עשה הזה, רץ בו, רץ שם. הכלב מחזיר אותו, הוא בורח ורץ. אתה יודע למה? טוב. הוא היפראקטיבי. אתה יודע למה הוא היפראקטיבי? לא. כשהוא נולד, אמא שלו הייתה חולה, ולא טיפלה בו. אז יש לו חסך רגשי. זה מתגלה בהיפראקטיבי. הם יודעים דברים רואים. ודאי מה, אי אפשר להביא את הסל לפסיכולוג סיים שיבקש ממנו לספר מה שיש על זה. ובוודאי, זוכרים, משה רבנו לקח את הגדי על הכתפיים, כל יפה. אבל האדם הוא לא עושה, הוא עולם אחר. מה, אז אנחנו לא כלל ישראל? יש על זה פרק, באורות הקודש כרבית. הבדלה והכללה. המין האנושי ועם ישראל. אנחנו יחד, אנחנו לחוד. עם ישראל, תלמידי חכמים. כהנים, לוויים, ישראלים. יש משותף, יש משותף. הוא חייב להיות משוחרר. עד רב, אומר הרב קוק שם. לא שם, מקום אחר, אמרתי. אורות הקודש ג' רשע"א. על ידי שרוב הזמן הוא משוחרר מהם, אבל גם אז הוא אוהב אותם. גם אז הוא שובר את הראש מה אפשר לעשות עבורם. ואז הוא מביא להם ברכה. אבל אם הוא כל הזמן סלט איתם, אז מה הוא יכול לחדש? משל, למה הדבר דומה? יש פרופסור באוניברסיטה. הוא מלמד. פעם לימדתי באוניברסיטה 2 וחצי משרה. כמה זה חצי משרה? 2 שעות בשבוע. משכורת גבוהה. כמה זה 2? זה שעה אקדמית. 3/4 שעה. כלומר, 1.5 שעות בשבוע. אבל יש חופשים. יש 4 חודשי חופש, וחודשיים להתכונן לבחינות.
כלומר, חצי משרה זה שלושת רבעי שעה. משרה, זה כבר קשה, זה שעה וחצי. עד שעה וחצי הוא מקבל משרה שלמה, גבוהה. כן, אז מה עושה כל הזמן? מתאמן, חוקר. ואז הוא יכול לומר דברים גבוהים לתלמידים. אבל אם הוא כל הזמן איתם, מהבוקר עד מהבוקר עד הערב, הוא לא יכול לפתח מחשבה, העמקה. לוקח זמן. פעם כשגרתי בגולן, היה עיתון הגולן. הוא אמר, אתה מוכן לכתוב כל שבוע? לא אמרתי כן. הייתי עסוק, לא היה לי זמן. יום אחד הוא בא, הוא הזדמן, אמרנו, מה עם המאמר שלך? למה לא כתב? הוא אמר, סליחה, סליחה, אני לא בסדר. חכה. הלכתי לחדר הסמוך, עשר דקות מאמר. אנשים אמרו, מוכשר זה. תוך עשר דקות הוא כותב מאמר. אמרתי, לא. תוך 20 שנה אני כותב מאמר. מה, עכשיו חשבתי על זה? אז הוא סיפר, האדם, אז משל. אחד בא לצייר, אומר, אני מוכר תרנגולים. אתה יכול לעשות לי שלט עם תרנגול? כן. כי אני רוצה שהשלט יהיה מושך וכולם יתנו אצלי. כן. טוב. כמה זמן זה ייקח? שנה. שנה? כן. אני עושה עבודה רצינית. וכמה זה יעלה לי? משכורת של שנה. תגיד את המטורה. בבקשה. הנה רשימה של כל הציירים האחרים, תראה, אבל אני הכי טוב, אני רוצה הכי טוב, שנה. אחרי שנה הוא בא, איפה הציור? רגע, היו עיכובים, עוד חצי שנה. וזה יעלה לי כסף, אתה מעליב אותי, נו, אני עובד. אחרי חצי שנה הוא בא, היה עוד איזה בעיה בלתי צפויה. ככה מושך אותו שנתיים. אחרי שנתיים הודיע לו, זה מוכן. הוא בא, מסיר את הלוט, ריק. הוא כמעט על סף התקפת לב. הוא אמר, רגע. לוקח את המכחול, תוך חצי שעה, תרנגול מופלא, חי, מושך את כולם. אמר, אתה שקרן. דבר שאתה יכול תוך חצי שעה, אתה שחטת ממני כסף שנתיים? לא. שנתיים התכוננתי. מה התכוננת? איפה התכוננתי? ישבתי בלול שנתיים. והסתכלתי. משל יפה מאוד. אז אדם, לכאורה הוא לא מצייר שנתיים. מסתכל בלול. אדם הוא לא כותב מאמר. 10 דקות. חשב 20 שנה. אומר הרב קוק, האדם הזה, הפרופסור, הוא חוקר, מעמיק, ואז הוא מלמד דברים חשובים. אמור. זה לא ככה באוניברסיטה, הכל. לא הכל, הרוב רדוד. איך אני יודע? סיפרו התלמידים. אז איך הוא נעשה פרופסור? הוא בן דוד של המנהל. אז הזמנים, רוב הזמנים שהתלמיד החכם פיזית הוא לא בחברה, הוא חושב עליהם, מתבונן, איך להדריך, איך לרומם, מה לומר, ואז במעט הזמן הוא מביא ברכה עצומה. כתוב בספר עדר היקר, הספר הראשון שכתב רב קוק בארץ ישראל, על אישיות המחנך, המורה, התלמיד החכם. הוא אומר שדרשה אחת של תלמיד חכם היא שוקלת יותר מ-100 דרשות בינוניות ושטריות של אנשים. היא פועלת יותר.
ולכן יהיה נבדל מן הבריות לגמרי. מה זה נבדל? הוא לא אומר נבדל פיזי, בראש הוא נבדל, מה שנקרא יש לו ראש אחר, אבל ישגיח על הבריות. לא, אל יהיה נבדל מן הבריות לגמרי עד שלא ישגיח עליהם, שלא אכפת לו מהם, ולא אכפת לו, אבל ישגיח על הבריות, ובזה הוא רואה אחרים, הוא רואה, יודע בדיוק מה קורה, דואג להם, אבל אינו נראה מהם, יהיה לו, כאילו יהיה לו חיבור וצירוף אל הבריות. ואז לימודו מתקיים. ואז התורה שהוא לומד דבקה באדם. וכדי שהתורה תהיה דבקה בו, או כבשון המהר"ל השכל, כלומר כדי שיהיה איש שכלי, רוב האנשים אינם שכלים. רוב האנשים הולכים אפי הרגל. מאז חטא אדם הראשון. רוב העץ הוא יפה, הוא נחמד. אז מה אם הוא יפה ונחמד? אז מה? הוא מלבב וזה. אז מה? אז מה? ככה האנשים הולכים על פי הרגש, מבשלים את השכל על פי הרגש. ככה בחורה מתחתנת עם בחור שיש לו רגש, שיש לה רגש כלפיו. החברות אומרות לה, אבל את לא רואה שהוא אדם אלים? אני אוהבת אותה. אבל הוא מתעלל בך, הוא מעליב אותה. לא מעליב. אבל הוא נותן לך פקודות מה לעשות. הוא צועק עליי. היא שבויית רגל. אומרות החברות, מה לעשות? אמרתי, אחת, שתיים. אם כל זה לא מועיל, נתח התונה או שלוש שבועות. אתם פונים אל בן אדם עם כל עבה. לא כמון זה קול של ילדה, אדם עם קול עבה ומפחיד, קול של בריון מאפיונר, יטלפן אליו מטלפון ציבורי, יגיד לו, אם אתה לא עוזב את הקרובה הזאת שלי, יחבל שתידרס על הכיש. אני דואג לך, אסור לאיים על פי החוק, אבל לדאוג מותר. אני דואג לך. וזהו. מה נעשה? זה השפה שהוא מבין. פעם בחוץ לארץ רב שאל אותי, יש אחד הוא לא רוצה לתת, לא זוכר, גט לאשתו, מה לעשות? נתתי לו את העצה. הוא אומר, זה מה שאני עשיתי פעמיים. וזה פעל? כן. אז המטה שואל אותי, רציתי אישור. לכן אנשים הם שבויי רגש. אני מתחבר, אני לא מתחבר, בא לי, לא בא לי. השכל הוא לא כזה. 2 ו-2 זה 4. מגיע לך, הנה שני שוקולדים זה. 2 ו-2 זה 5. טוב, טוב, נו. או אנשים שבויי דמיון. זה היה רמב״ם במורה נבוכים. אנחנו לא נגד הרגל, אנחנו בעד הרגל. וגם בעד הדמיון. אבל השכל לא יכול להיות שבוי על ידם. הוא חייב להיות עצמאי לחלוטין. אחד אמר לרב אחד, הרב, כן. יש אומרים שיש יהודים עם ערב רב. כן, יכול להיות. יש אומרים שיש גם רבנים שהם ערב רב.
יכול להיות. הם גם אומרים שהרב הוא ערב רב. מה? כך הם אומרים עליי? חצופים. הם ערב רב. עושה. איזה שבוי. רגשות. פעם למדתי טניה אצל חסיד חב"ד. אחר כך למדתי לבד. רב חב"ד. הוא חב"ד הרבה יש על שלטון השכל. חוכמה, בינה, ודעת. אני לא מדבר על הזרם הכתבי של חב"ד, שהרבי האחרון אמר, צריך לעשות תמורה, צריך לסדר חב"ד עממי, אל כל כלל ישראל. מה שאם כן לפני כן, זה היה בשביל אליטה. למה הוא החליט דבר כזה? הוא מסביר. זה לא הנושא שלנו. צריך שלטון מוחלט של השכל על הרגל. הוא אמר, כשנפוליאון כבש את צרפת, את רוסיה, היו רבנים בעד, היו רבנים נגד. חב"ד היו נגד. אבל הוא רוצה להביא חירות. מתוך חירות, חופש מהשלטון, יגיעו לחופש מהשם. ככה אמר. אמרו חב"ד. אני לא יודע אם עכשיו הם צודקים או לא. והם היו מרגלים. מעבירים לרוסים ידיעות על הצרפתים. הם היו בכל מקום, לא מרגלים רשמיים עם משקפיים שחורות, אלא היו מזה. ואחד כזה ישב בבית קפה, על יד קצין צרפתי, שוחח איתו ונעימים. פתאום אומר לו הקצין הצרפתי, אתה מרגל! ושם לו יד על הלב שלו. הלב לא דפק. הסביר אותו חסיד חב"ד, אתה מבין מה זה שלטון השכל? הלב לא דפק, החד מיד היה... הוא לא, אני מרמה, גל. לכן, כדי שאדם ילמד תורה, שהוא שכל מוחלט, לא כמו הגויים שהשכל מעובד על ידי הרגל, מעובד על ידי הדמיון, מעובד על ידי החברה. מה שנעשה עם הדורות גרוע ויותר גרוע. במאות השנים האחרונות, לפני זה היה גרוע מסוג אחר, אמונות, תפילות ושטויות. הפוסט-מודרניזם, פוסט-מודרניזם, אין אמת. אין אמת. או הכל אמת. פעם סיפרתי לכם סיפור על אלטרנטיב מתמטי, לא? זה סיפור מופלא. מי שלא שמע, ישן ממי ששמע. כן, מה זה משנה? אז כדי. ודאי הוא רואה את החברה, אוהב אותם, עוזר להם. אבל הם לא. קובעים עבורו. כלום. אחרת הוא לא יכול ללמוד תורה. השכן אשר הוא עומד באדם, יש לו דביקות באדם, ואינו דבוק עם האדם עד שיהיה מעורב לגמרי. יש לו חיבור עם הבריות, אבל לא יהיו הבריות מעורבים עמו. השכן של האדם אמור להיות עצמאי ולא מישהו עבד לכוחות אחרים. הוא אוהב כוחות אחרים. הדמיון אומר, יש לי דמיון כזה, ועוד דמיון, נבדוק, או, זה דמיון טוב, שקויה. זה דמיון לא טוב, סליחה, שלום. רגש, או. רוצה להתרתן עם הבחור הזה? כן, באמת, בחור טוב. עם הבחור הזה? לא, לא. הוא בעל שתלטן.
צריך ללמד בנות לזהות נורות אזהרה של בעל שתלטן. ופה זה לא נורות אזהרה, אמרתי. זה יער של רמזורים. אז השכל של האדם הוא משוחרר מהכוחות האחרים. זה אפשרי? כן, זה אפשרי. איך זה אפשרי? בגלל שהאדם יש לו נשמה. איפה גרה הנשמה? איפה היא גרה? לא יודע איפה היא גרה. הנשמה, אומרת הגמרא ברכות, דפיות, ממלאה את כל הגוף. מפעילה עד הקצה קטן של האצבע. אבל איפה היא גרה? אומר הרמב"ם מורים זוכים, היא גרה בשכל. בדקה, דירה, מוכנה לגור בשכל. משם היא משפיעה. הרמב"ם אומר, בסוף מורה נבוכים, אינו דומה אדם שנמצא מול מלך גדול בהתנהגותו לאדם שנמצא מול, נמצא בבית, כמו מלך גדול. ואתה בן אדם, נמצא כל רגע ורגע מול מלך גדול. והמלך הגדול הזה זה השכל שלך. והשכל שלך הוא יותר גדול מדוד ושלמה. לא שהשכל שלך יותר גדול מהשכל של דוד ושלמה. הוא יותר גדול מדוד ושלמה. לכן עמוד בחרדת קודש מול השכל. וכמובן הנשמה האלוקית שורה בשכל. בהתחלת השולחן ערוך, הרי מה קיצר? אינו דומה מול מלך לבד, ואתה עומד מול מלך מחרי המלכים. הוא קיצר. איך אני עומד מול מלך מלכים? איך? יש לך נשמה. ואיפה הנשמה גרה? בשכל. אחרת היא נחנקת, הנשמה. משל לבן אדם, שהמלך כעס עליו, סגר אותו בתא, היא משוגע, שמקשקש מהבוקר עד הערב. והחכם הזה משתגע, זה עונש שלו. אז השכל הוא משתגע מהדמיון, ומהרגש, ומהרצון. אדם רוצה זה, רוצה, לא רוצה, כן רוצה, בא לי, לא בא לי. המדרש בן עקיבא נתן שיעור, הסביר משהו יפה מאוד שעה. אמר פני, ממש יפה, יפה משהו. כל הכבוד. ואתה תעשה? לא. למה? לא בא לי. כלומר, מי שקובע זה לא השכל. זה מה שבא לו. אז אדם יש לו מתנה מריבונו שלו. זה השכל. הכל מתנה, גם האצבע מתנה. אבל זה מתנת המתנות. השכל. והשכל הוא אמור להיות בעל הבית על האדם. והקדוש ברוך הוא מתן מתנה לחברה. תלמידי חכם. תלמיד חכם הוא השכל של החברה. אפשר לנסח שני אופנים. כל אדם יש בו תלמיד חכם. תלמיד חכם שבי. איך יש שיר של, לא זוכר מי, אחד, שוררת שירי ילדים. האיש הקטן שבי הטוב, האיש הקטן שבי הרע. אולי לאה גולדברג, אני לא זוכר. אז יש כל אדם, יש לו תלמיד חכם קטן שבו. מי זה? אפשר לנסח בכיוון השני. לחברה, לאומה, יש שכל. מי זה? תלמידי החכמים. כתוב בגמרא, זה המהר"ל מדבר על זה בספר באר הגולה,
שער שביעי, שיש שם תרץ מאמרים שנראים לא מוסריים וכו'. אמרת, מותר לקוראו מגבו כדג, ביום הכיפורים שחל בשבת. לקחת סכין, אומרים, זה לא כל כך אומני. אומר המהר"ל, אבל אין דם ארץ. גם המארץ יש בו צד תמיד ככה. זה השכל שבו. זה עקרונית, מהותית, באופן מופשט. לו היה דבר כזה, זה מה שהיה צריך. אבל בפועל כל אדם יש לו תלמיד חכם בפנים, זה השכל. שאלה אם הוא משתיק אותו או לא. אבל באותו דבר בחברה. החברה, אנשים טובים ונחמדים, אהבת ישראל, אהבת כולם. אבל זה לא אומר שהם הולכים בדרך הנכונה. יום אחד בצבא ניגש אליי חייל שמן, ואני מגולות אדומות, עם כיפה קטנה גרוש. הוא אומר לי, אתה רואה הרב הזה שם, הליברלי, אני לא סובל אותו. ורב רגיל, הוא עושה מה שאומר לו? ודאי שלא. אבל לפחות יש תמרור בחברה. זה אמת? זה לא אמת. אבל הרב הזה, כל מה שרוצים שהוא יגיד, הוא יגיד. קוראים לזה בעברית מדוברת, מי הרב שלך? הרב נוח. מה שנוח, הוא אומר לי, הרב נוח. אז אם הרב הוא הרב נוח, אני לא צריך אותו. ואני אעשה לבד מה שאני רוצה, הוא מיותר. אז התלמיד החכם שבחברה, הוא חייב להיות נחוש בדעותם. אבל בשביל לפעמים, הוא משלם על זה מחיר אישי כבד, שזורקים אותו. לא רק היום, כל הדורות. הגר"א היה לו תלמיד חבר, רבי מנשה מאיליה, שאמר מה שהוא חושב. אז זרקו אותו מן הרבנות. רבנות אחרת, זרקו, זרקו. אמרה לו אשתו. ואז כמובן לא הייתה לי פרנסה. פת לחם. אמרה לו אשתו שהייתה ממלחמה, ממשפטה, ממשפחה עשירה, אני לא יכולה, אתה לא יכולה ככה. אמר האבא של אשתו, כבודו, יעיין מה שכתוב פה בתורה. כל אשר תאמר לך שרה, שמע בקולה. אתה צריך לשמוע מה אשתך אומר. אמר, כבודו יראה מה רש"י אומר. שמע בקולה וכל רוח הקודש שבא. זה לא רוח הקודש. בסוף היא כל כך סבלה, רצתה גט, נתן לה גט. התחתן עם אישה אחרת, אמרה לו, תגיד מה שאתה רוצה. תגיד מה שאתה חושב, גם אם נגיע לפת לחם, זה מה שאני רוצה. ובסוף הייתה גזירת הקנטוניסטים. הכוונה גייסו לצבא כל ילד מגיל 10 עד 35, זאת אומרת 25 שנה גיוס, לעשות רוסיפיקציה שהפכו כולם לגויים וזה. והיו בוחרים ילדים בהגרלה, והעשירים היו משלמים כסף לעניים כדי שהם ילכו. כלומר, כשהוא צריך לרשום את השם שלו, כשהוא מתגייס, הוא לא רושם שמו אלא שם של המוגרל. אמר, זה לא יכול להיות וכו' וכו'. כתבתי על זה סיפור ילדים ששכחתי את השם שלו. אמרו לו בקהילה, הרב לא יכול לומר דברים כאלה. הרב מתקומם נגד השלטון הרוסי.
הרב הוא לא אדם פרטי, הוא רב של הקהילה. יאונה לנו. אם הרב היה איש פרטי, הוא אמר מה שהוא רוצה. אבל לא בתור רב של הקהילה. אמר כן, הנה המינוי שלי. מהרגע הזה אני לא רב של הקהילה, אני איש פרטי, ואני אגיד מה שאני רוצה. וגמרנו. הוא לא היה יותר רב. המציא מכונה, לא זוכר, לטחון קפה, מזה היה מתפרנס, המציא איזה מחרישה, היה מתפרנס, היה לו ראש כזה, טכנולוגי. הוא אמר, מה שהוא חושב. פעם באו שני מנהיגי המזרחי חשובים, לא זוכר, אולי הרב מימון והרב ורבתי. אמרו לרב ציודה, כי בישיבת מרכז הרב לא היה גרוש. ואמרו, הישיבה הזאת היא הישיבה שלנו. הרב ילמד תורה כל היום, ואנחנו נדאג לפרנסה. ככה סיפר לנו הרב עודד וולנסקי, שסיפר לו הרב ציודה. אנחנו לא מבקשים שזה יהיה כמו באמריקה ישיב אוניברסיטי. אבל שעה אחת בשבוע, לימודים כלליים. אמר לו הרב ציודה, אתה יודע מה עניתי לו? עניתי לו, לא. זה לא. לא יקנו אותו עם הכסף. ובדידי אבל עובדה. לפני 30 ולא יודע, יותר שנים, 40 שנה, עוד לא נולדתם. ישבתי בו בפינה, הגיע בן אדם דובר אנגלית, יס, יס. אומר, אתם בונים בית המקדש? נו, נו. מה, אתם לא רוצים שיבנה בית המקדש? Yes. אז מה אתם, למה אתם לא בונים? אז אתם לא עושים כלום בשביל בזמילה? אנחנו לומדים תורה, מידות טובות, על ידי זה ייבנה בית המקדש. אז אתם כן בונים בית המקדש. אומר, אני ראש ארגון התארגנות באמריקה של נוצרים פונדמנטליסטים. שואבים בית המקדש, מדינת ישראל, ושואפים לבניין בית המקדש. יש כאלה 50 מיליון. אני אגבה מכל אחד, מס קטן, כל שנה דולר, אתן לך כל שנה 50 מיליון דולר. אתם יודעים מה עניתי לו? לא. מאז עברו 40 שנה, הפסדתי 2 מיליארד דולר. אתם מכירים הרבה אנשים שהפסידו 2 מיליארד דולר? צריך להיות עם מלא כיסים ביד, כסף בכיסים. אז יש רבנים אפשר לקנות אותם בכסף, אפשר לקנות אותם במשרה, אז הוא לא יכול להדריך את האומה. הוא משועבד לחברה. והתורה לא משועבדת. היא בת חורין. קוראים לזה בשפה אוניברסיטאית, טובה או לא טובה. ההלכה עוקבת את המציאות, ולא המציאות עוקבת את ההלכה. טעות. ההלכה עוקבת את המציאות. תסתכל במציאות, תקבע את ההלכה. ולא המציאות עוקבת את ההלכה. נסדר את המציאות על פי ההלכה. ואנחנו אומרים לא. לא צריך לסדר את ההוראה במציאות, אלא המציאות על פי ההלכה. עיתונאי אומר לי, אבל כתבת כך וכך. אבל זה לא הולך. אמרתי לו, תגיד, אתה אומר לי, זה לא המציאות, המציאות היא לא כזאת. אמרתי לו, אתה רוצה לדעת מה המציאות, מה אתה שואל אותי? תקנה עיתון. אני לא כותב מה המציאות.
אני כותב מה צריך להיות. ובסוף, ברוך השם. זה יהיה. טוב, אם כן למדנו להיות משוחרר מהחברה. ודאי ידידות, אהבה, שלום, כן, שלום, חברים שבסניף. אבל לא שהם יקבעו לך מה לחשוב, מה להרגיש, מה לדמיין, מה לרצות. עד כאן ההכנה השביעית. נשארו לנו ברוך השם עוד שלוש הכנות. וכשנגמור את זה, יהיה לנו מסבר. לא, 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 לא. אחד מההכנות זה להיות חזק.